היה יהודי אחד שרצה לשלוח את נפשו חס ושלום. רצה, התאבד, ואמר לו, וכי חוכמה היא לקפוץ מלמעלה למטה? הרי אפילו נער יכול וטיפש לקפוץ מלמעלה למטה. בוא נראה את הכוח שלך ואת הגבורה שלך, אם תוכל לקפוץ מלמטה למעלה. הוא צחק, הבין את המסר. יא חביבי, זה שאתה מיואש, זה אפילו ילד קטן יודע להתייאש. יש לא מצליח בקלף, הוא אומר, אסלם, הקלפים, די אבא, לא אוהב את המשחק הזה. למה אתה לא אוהב? כי הפסדת, אז אתה מתייאש. לזרוק את הכל ולהתייאש ולהגיד, נמאס לי, די כבר, אין כוח. זה ילד בן 12 יודע לעשות. מי שג'בר, מי שאיש חזק, יש לו נפילות והוא קם. מי שקופץ מלמטה למעלה, לא מי שקופץ מלמעלה למטה. לא משנה איזה נפילה נפלת, כולם יודעים ליפול. וכולם נגמרים להתייאש אחרי נפילה. ורק בגלל שאני אוהב את תתה, אז אני כל פעם קם מחדש. כי אין יותר קשה מהאדם שהוא יש לו איזה סוג של ייאוש, או מוכרים לו ייאוש, והוא קם.